אז אנחנו מדברים בעצם על מחלות שהן מחלות במערכת ההובלה או מערכת הדם, ואנחנו בעיקר נתמקד במחלות שפוגעות ללב. אז בואו ככה בתור התחלה, תרשימו בצ'אט, איזה מחלות לב או איזה מחלות שקשורות למערכת דם אתם מכירים, ששמעתם את השם שלהם, גם ממה שדיברנו בשיעור, אבל אולי גם דברים אחרים ש... אתם שמעתם עליהם ולא דיברנו עליהם בצורה מדויקת. אוקיי, אז אנמיה, באמת דיברנו על אנמיה, שדיברנו על תאי דם אדישים. סכרת, זה לא בדיוק מחלה שהיא קשורה למערכת ההובלה, היא כן משפיעה על זה, אבל יותר קשורה דווקא לבר אחר של הלבלב. סרטן הדם זה נכון, אי ספיקות, אני מדבר על כנראה אי ספיקת הלב או משהו כזה, לחץ דם, לוקמיה זה גם מחלה, זה בעצם סרטן איידס, סרטן הדם, איידס גם, אפשר להגיד שזה מחלה שפוגעת במערכת ההובלה, כי היא בעצם פוגעת בעצם הרבה רעשומים. אני משתיק אותך, יש לך הרבה רעש רקע מסביב. אוקיי, אז אנחנו, אז יש באמת הרבה מאוד מחלות שקשורות ללב, אנחנו נדבר על שלוש מחלות מרכזיות, אנחנו נדבר על טרשת עורקים, נדבר על התקף לב ונדבר על דום לב. יש גם נושא של לחץ דם, בעיקר לחץ דם גבוה או יתר לחץ דם, יש גם נושא של אנמיה, לוקימיה, שזה סרטן הדם, אנחנו לא נרחיב עליהם יותר מדי, בעיקר נתרכז בשלושת המחלות המרכזיות שמופיעות. עכשיו, למה בעצם מחלות לב הן כל כך, מסוכנות? למה יש להן ככה הרבה יותר בעייתיות לגוף שלנו מאשר אם נניח יש לי מחלה מקיבה או משהו כזה? מה דעתכם? אני רוצה לענות. אפשר גם המיקרופון. כי הן פוגעות בלב? אוקיי, בסדר. אז מה הבעיה אם הן פוגעות בלב? כן, אורן. הם ככה חמצן לא יגיע לכל החלקים בגוף, וזה מסוכן. כן, אז באמת הלב... ככה תהיה כאילו בעיה בהובלה של החמצן. הלב הוא איבר חיוני לגוף שלנו, הלב כל הזמן חייב לפעול, אין לו איזה משהו, הגוף שלנו לא מסוגל לשרוד בלי לב, ולכן מחלה שפוגעת בתפקוד של הלב, גם אם זה תפקוד שהוא מאוד מאוד חלקי, יכולה באמת להוביל ולגרום למוות. אני רוצה באמת להבין את המחלות האלה ומה כל אחת מגורם. נתחיל עם המחלה אולי הפחות מוכרת, שנקראת טרשת עורקים. ומה שהראיתי לכם, פה יש פה איזושהי תמונה מצד שמאל, שמראה עורק. עכשיו, עורק שהוא נקי מחסימה, עורק שהוא בריא, אתם רואים, זה פשוט צינור, שבתוכו יש כדוריות דם שזורמות. טרשת עורקים, זה מצב שבו מתחילים להיווצר כל מיני חומרים על הדופן של העורק. אתם רואים שפה מתחיל להיווצר איזשהו גוש צהוב על הדופן של של העורק, ואז מה שקורה, העורק מתחיל קצת יותר להיחסם ולהיחסם, ולכן הזרימה דם היא נהיית הרבה יותר חלשה, כשהדם זורם בכמות הרבה יותר חלשה, יש פחות הספקה של דם, והסכנה המרכזית שאם הסתימה הזאת היא ממשיכה וממשיכה, באיזשהו מקום יכול להצטבר פה איזשהו קריש דם, קריש דם זה שהדם מצטבר לאיזשהו גוש, ואז הוא סותם לחלוטין את כל המעבר דם. עכשיו, עורק זה כלי דם מאוד מאוד חשוב, אם עורק סתום, זאת אומרת שעכשיו יש אזור שלם בגוף שלא מקבל את הדם הזה. אז קודם כל, טרשת עורקים זה בעצם מחלה, שבה המשקעים מתפתחים על דפנות העורקים. אז בואו תרשמו את ההגדרה. מה הכותרת? הכותרת היא בריאות במערכת ההובלה. זה בעצם ההגדרה של טרשת עורקים. אוקיי, עכשיו הנה, ירינו את שואל, אם זה גוש שומן, אז נכון, בדרך כלל מדובר פה על עניין של שומנים, אנחנו תכף נבין בעצם מה הסיבות המרכזיות שגורמות למחלה של טרשת עורקים. רואי, מה אמרת שהכותרת? סליחה? מה אמרת שהכותרת?
בריאות ומערכת ההובלה. זה טרשת העורקים מחלה בה, לא בו. מחלה בה, נכון, טרשת הנקבה. עכשיו, מה שקורה בעצם, אמרנו, יש מצב שבו נוצר קריש דם, ואם המצב מאוד חמור, אז העורק נסתם לחלוטין, וזה כבר השאלה היא איפה הוא מוביל. כלומר, אם זה עורק עכשיו שמוביל דם ללב, אז זה גורם למחלות לב. אם זה עורק שמוביל דם למוח, זה יכול להיות גם לשבץ מוחי. שבץ מוחי בעצם זה מצב שבו חלק במוח שלנו לא מקבל הספקה של דם. וגם המוח, כיוון שהוא עבר מאוד מאוד חיוני, אם הוא לא מקבל הספקת דם, אז הגוף שלנו יכול למות מזה. אוקיי, אז תרשמו לכם גם את המשפט האחרון לגבי חסימת עורקים. יש מקומות שבהם, אם קורה טרשת עורקים, אז זה קורה דווקא בהם? לא, טרשת עורקים יכולה לקרות בכל העורקים. היא בעיקר משפיעה שהיא פוגעת בעורקים שעורקים משמעותיים. דוגמת, עורקי הלב, עורקי המוח, עורקים שאנחנו... עורק הריאה. עורקי הריאות גם, אבל השפעה המיידית של זה, זה בעיקר בעורקים שמובילים דם ללב ולמוח. אנחנו יודעים שאלה בעצם האיברים החיוניים שאנחנו... שנייה. הגוף שלנו לא יכול לשרוד איתם בלעדיהם. וואלה. שנייה, נראה כמו צי פחון. אלה, אתה רוצה לשאול משהו? לא, לא, זה היה בטעות על... אוקיי. אם יש גם טרשת ורידים, האמת שאני לא יודע, שאלה יפה, אני לא יודע אם יש טרשת ורידים, אבל באופן כללי, סתימה של הורידים היא פחות קריטית, כי בעצם זה מונע באמת חזרה של אדם, אבל אנחנו נרגיש, טרשת עורקים מרגישים את זה הרבה יותר, באמת בסתימה של הלב או סתימה של המוח, השפעה מיידית. עכשיו, טרשת עורקים זה מחלה שהיא... היא יכולה להיות קיימת במשך שנים ולא לשים לב אליה, כל עוד היא לא פוגעת באיברים חיוניים. אז מה לפי דעתכם יכול לגרום לטרשת עורקים בגוף האדם? קצת עניתי על זה מקודם, בואו נראה אם אתם... מה לפי דעתכם יכול לגרום לזה? עודף שומן? עודף שומן. אמרנו, בעצם אם השומן הוא חומר שמצטבר, אז באמת עודף שומן, עוד איזשהו חומר שאתם מכירים שלפי דעתכם יכול לגרום למחלות לב? אולי חלבונים? חלבונים פחות. אלכוהול, לא? אלכוהול גם פוגע בכלי הדם, אבל אלכוהול הוא נוזל, כלומר הוא לא מצטבר. עוד סוג שזה סוג של שומן, שומן רווי, סוכר פחות גורם לזה. אולי סוכר? סוכר. כי הוא גם מצטבר לשומן. אם אוכלים הרבה סוכר, אז הסוכר יכול באמת לכפוך לשומנים. ואז יגרום לסתימה, נכון? מלח פחות, מלח יכול להגביר את הלחץ דם, אבל זה לא קשור לטרשת עורקים. אוקיי, אנחנו נדבר על זה, זה גם כולסטרול. כולסטרול זה גם חומר שיכול לבוא ולפגוע. אז באופן כללי, בעיקר, כשאנחנו מדברים על גורמי סיכון, זה נושא שהוא בעיקר תלוי בתזונה ואורח חיים בריא, אתם תבין מה זה אומר, אבל לא רק. זה גם תלוי במצב הנפשי שלנו, כלומר, בעיקר מצבים של לחץ, חרדה או דברים כאלה, וגם בתכונות תורשתיות. זה גם משהו שהוא... זה מחלה שהיא מחלה תורשתית. יש אנשים שיש להם יותר סיכוי מהתכונות שהם קיבלו מההורים, לכל עוד המחלה הזאת, עם אנשים אחרים. עומר, יש לך שאלה? אני שומע הרבה אנשים שאומרים שסרטן, שמלח זה מסרטן, זה נכון? לא. אוקיי. טוב. גם אם אוכלים את זה בכמות גדולה? שוב, מלח, הדבר המרכזי, מלח יכול לגרום ללחץ דם גבוה, אבל מה שאני מכיר אין שום קשר בין זה לבין סרטן. סבבה. אוקיי. אז בואו נבין עכשיו מתוך טרשת עורקים, איך בעצם הדבר הזה פוגע בלב. אז אני מזכיר לכם שללב שלנו יש עורקים כליליים. העורקים הם אלה שבעצם מספקים את החמצן למזון ללב עצמו. כלומר, אדם שזורם בלב, הוא זורם מהר מדי, הוא לא יכול להגיע, ולכן הלב צריך את המערכת דם שלו.
ואם תהיה לנו סתימה בעורקים הכליליים, זה יכול לגרום להפסקה של הפעילות בלב. בעצם מצב כזה שבו נסתמנו לאחד העורקים, זה מצב שעכשיו השרירים לא מקבלים את החמצן, והם לא מסוגלים לפעול. עכשיו, השאלה היא איפה זה קורה, כי אם אני עכשיו, לצורך העניין, אתם רואים שיש לנו פה עורק ראשי שיוצא בעצם מאבי העורקים ומתפצל. אז אם, אתם רואים את הסמן עכבר שלי? כן, רואים. בואו, אני אפילו אנסה אולי קצת לסמן. רואים. לא לקשקש יחד איתי. בואו, אני אסמן. אז אם, הנה נניח, אני, אם הסתימה לצורך העניין תהיה כאן, אוקיי? אז בעצם כל החלק הזה לא יקבל הספקה של דם. עכשיו זה חלק יחסית קטן, ואולי הלב שלנו יוכל להמשיך לפעול. כלומר, כל החלק הזה ימשיך לקבל, אבל החלק הזה לא יקבל. מצד שני, אם הסתימה תהיה כאן, אז בעצם כל האזור הזה לא יוכל לקבל הספקה של דם. ומצב כזה, זה בעצם המצב שבו אנחנו קוראים לו התקף לב. התקף לב, או השם היותר רשמי שלו, זה אוטם שריר הלב. כלומר, שרירי הלב נאטמים, זה מצב שבו הם לא מקבלים הספקת דם. אז כשאתם שומעים את התקף לב, זה המשמעות. ויש קשר מאוד מאוד ישיר בין טרשת עורקים לבין התקף לב. בדרך כלל, התקף לב נובע בעקבות טרשת עורקים. אז בואו תרשמו את ההגדרה של התקף לב. רואי? כן, אומר. לא, לא משנה, התנתק לי, חשבתי שרק לי. כאילו, חשבתי שלכולם. עכשיו, שימו לב, בעצם, אפילו בהתקפי לב, התקף לב, זה לא מצב קטלני בהכרח. שוב, התקף לב שהוא התקף לב באזור הזה, זה התקף לב שנגדיר אותו בתור התקף לב קטן. החלק הזה לא מקבל דם, אבל הלב יכול להמשיך לפעול. כמובן צריך לטפל בזה, אבל זה לא מצב של סכנת חיים. אם לא מטפלים בזה, או אם הדבר הזה ממשיך לגדול והעורקים יותר ויותר נסתמים, אז באמת יכול להגיע מצב, שכמו שנדב שואל, שבכלל הלב לא יקבל דם. כשהלב, כל הלב מפסיק לקבל דם, זה בעצם מצב שאנחנו קוראים לו דום לב. כן? הלב דומם, הלב הפסיק לעבוד, וזה כבר מצב שהוא סכנת חיים מיידית, במצב הזה, אם אנחנו לא מטפלים בו מיידית, זה עניין של דקות, הגוף לא מסוגל לשרוד. אז אי הספקת דם ממושכת, באמת יכולה להוביל לדום לב. אז גם תרשמו את ההגדרה הזאת, שתהיה לכם בהמשך של התקף לב. רואי, אתה תיתן היום עבודה? נראה לי שכן, יש איזשהו קטע קריאה שאני רוצה שנעשה אחרי המצגת הזאת, נראה כמה אנחנו נספיק ממנה. שנייה, אבל יש שאלות. אלעד, יש לך שאלה? כן, אפשר לטפל בטרשת עורקים? אפשר, אנחנו תכף נדבר על איך אנחנו בעצם מטפלים. הטיפול הכי טוב זה למנוע את זה, אנחנו גם נבין איך מונעים טרשת עורקים. אורן, יש לך עוד שאלה? כן, אם בן אדם צורך כמות יתרה של שומן לאורך כמה שנים, אז באמת יכול להיות לו התקף לב שיכול לגרום למוות? בהחלט. תזונה שהיא תזונה לא מאוזנת, שהיא מכילה הרבה מאוד שומן, אחת הסכנות שלה זה פגיעה בכלי הדם, וזה יכול להוביל להתקפי לב. כן. עומר, שאלה? כן, שומעים אותי? כן. יכול לקרות מצב כאילו שיש חלקים בגוף שבכלל לא מקבלים דם? לא. כל הגוף שלנו מורכב מתאים. תאים צריכים חמצן. אם תאים צריכים חמצן, זאת אומרת שהתאים חייבים הספקה של דם. כן, אבל יש מצב שפשוט, נגיד, הרגל לא תקבל חמצן. מצב תקין או מצב לא... מצב לא תקין. מצב לא תקין יכול להיות, הכל יכול להיות. אני אומר, אבל... יש איזו מחלה כזאת? אני אומר, זו סתימה של עורקים, השאלה היא ממה זה נגרם. אנחנו בעיקר מתרחשים לא אבל בסתימת כלי דם שהם בעיקר בלב. זה הדבר המרכזי אבל... שמעניין אותם. אבל בסכרת, לא... שנייה רגע,
נדב, אתה רוצה לקשור שאלה, אז אני מבקש גם להרים את היד, שזה יהיה בצורה מסודרת. אוקיי. בסקרת, אבל לא, זה לא קורטים לפעמים איברים? זה בגלל זה? יכול להיות מצב שבו סקרת, אחת הבעיות שאם לא מטפלים בה, אז האמת יכול להיות לגרום לפגיעה באיברים, זה נובע מאי הספקת דם. יותר נכון, זה פשוט כי הסוכר בדם לא מצליח להיכנס, ואז התאים לא מקבלים סוכר, אין להם מזון, הם לא יודעים להפיק אנרגיה, הם פשוט מתפרקים, הם מתים לאט לאט. לגבי השאלה שכתבת בצ'אט, לגבי טבעונות, זה לא עניין רלוונטי. כי בשר לא בהכרח חייב להכיל שומן. תוך עניין בשר עוף, הוא מבשר שהוא נחשב יחסית מעט מאוד שומן, יש לו הרבה יותר חלבונים. צריך תזונה שהיא תזונה תקינה. תזונה תקינה, זה אומר באמת, פחות לאכול שומנים, בעיקר אנחנו נדבר על כל מיני שומנים שהם מאוד מאוד לא בריאים עבורנו. אז זה קצת לגבי התקף לב, דום לב, ובעיקר ההבדל ביניהם. התקף לב יכול להוביל לדום לב, אבל אנשים שורדים התקפי לב. שוב תלוי איפה זה קורה ומה הגודל של הדבר. אוקיי, עוד שאלות? כן, אורן. שומעים אותי? כן. למה אומרים ששומן טרנס זה השומן שהכי לא בריא לגוף? כאילו, זה הכי גרוע. מה הוא מכיל כבר? שומן טרנס, האמת שאני אדבר על זה בהמשך, אבל אם כבר שאלת, שומן טרנס זה בעצם שומן שהוא לא נוצר בטבע בצורה, על ידי יצורים חיים, הוא נוצר באופן ספציפי רק בתהליכים שאנחנו מייצרים מזון. תהליכים כימיים כאילו? זה תהליכים כימיים, בעיקר במרגרינה, וכיוון שהוא לא חומר שנוצר בצורה טבעית, המערכת עיכול שלנו לא יודעת לפרק אותו. המערכת עיכול שלנו יודעת לפרק שומנים רגילים, לא יודעת לפרק שומן טרנס. היא לא יודעת לפרק אותו, זה אומר שהוא יכול להיכנס לזרם הדם שלנו בצורה שהיא מלאה, ולכן יש לו יותר סיכוי להצטבר על הדפנות. אז שומן טרנס הוא עכשיו השומן הכי פחות, הכי מסוכן, כי הגוף שלנו לא יודע לפרק אותו בצורה שהיא יעילה. אז למה אנחנו עדיין אוכלים הרבה בורקסים, ובבורקסים יש הרבה שומן טרנס? אז למה אנחנו לא אוכלים את זה בכלל, כאילו? כי אתם אוהבים בורקסים. כי זה טעים. שוב, השאלה, תשמע, כל נושא של תזונה זה עניין של מינונים. זה לא שאם עכשיו אני אוכל שני בורקסים, יש לי טרשת עורקים. גם אפשר לטפל בטרשת עורקים, אבל בהחלט זה לא, אין לזה, בוא נגיד, אין לזה איזושהי סיבה תזונתית. לאכול שומן טרנס, אין. צריך לאכול שומנים, כן? שוב, שומן רבוי. בכמות מאוד מסוימת, אבל חשוב לאכול שומן. כמו שחשוב לאכול פחמימות וחשוב לאכול חלבונים. חשוב גם לאכול שומנים, אבל בכמות יחסית קטנה, וגם סוגים מסוימים של שומנים. אגב, עדיף לאכול דווקא שומנים שמגיעים מצמחים ולא מבעלי חיים. כלומר, שמן הוא באופן כללי הרבה יותר בריא מאשר שומן. כן, גם אבוקדו. באופן כללי, שמן, שומן שמגיע מהצומח מוגדר יותר בריא מאשר שומן שמגיע מהחיים. אוקיי, תודה. טוב, מקסים, יש לך שאלה? כן. כן. בעצם, אם מישהו נגיד מקבל דום לב, ואז, והוא כאילו באים מטפל בו, איך מטפלים בו? איך אפשר לטפל בזה? השאלה היא מה הסיבה. אם עכשיו לצורך עניין יש אורג שנסתם, ננסה להבין בהמשך איך אפשר לפתוח את הסתימה הזאת, אבל לפעמים הפתיחה של הסתימה הזאת היא לא פשוטה, היא לא מיידית. אז אחד הדברים הראשונים שצריך לעשות זה קודם כל, או להחזיר את הלב לתפקוד מלא, או לחבר את הבן אדם למכונת לב ריאה. מכונת לב ריאה בעצם זה מכונה חיצונית, שהיא יכולה להחליף לחלוטין את כל התפקוד של הלב והריאות. אתם קצת שומעים עכשיו בחדשות על כל הנושא של המכונות הנשמה, שאנשים שהם חולים בווירוס הקורונה, במצב מאוד מאוד קשה, הריאות שלהם מפסיקות לתפקד, ואז מחברים אותם למכונות האלה, והמכונות האלה מסוגלות להחליף את העבודה. הבעיה היא שקודם כל, אתם רואים היום, יש לנו מספר מוגבל של מכונות כאלה, וזה גם אומר שעכשיו הבן אדם הוא מחובר למכונה.
אז זה טיפול ראשוני. קודם כל, אתה מחבר אותו למכונת לב ריאה, כדי שאדם יחזור לזרום. כי אם עכשיו אדם לא זורם, תוך כמה דקות, המוח פשוט לא מתקיים. אחר כך צריך לדוק מה הבעיה. אם אנחנו תכף נדבר על איך אפשר לטפל בתרשת עורקים, יש בעצם שתי דרכי טיפול מרכזיות, צמטור וניתוח מעקפים. אנחנו נדבר על מה כל אחד מהם, אבל זה לא טיפול שהוא מיידי. בדרך כלל הטיפול המיידי זה קודם כל לחבר למכונת לב ריאה, לנסות להחזיר את הלב לתפקוד. שוב, הלב גם יכול, דום לב אגב יכול לגרום גם מבעיה של, בעיה בקוצב הלב. ואז יש מכשיר החייה, מה שאתם לפעמים רואים קצת בסרטים, שמזרימים איזשהו זרם חשמלי ונעשות מחדש לעורר את הלב. זה אם הבעיה היא בקוצב לב. אם הבעיה היא תרשת עורקים או סתימה לחלוטין, אז זה הרבה יותר מורכב. אוקיי? אוקיי, ורגע, ובהתקף לב, כאילו, אתה מרגיש את זה ואז כאילו הולך למישהו מיוחד? התקף לב? לבדוק לך? כן. זה לבית חולים, זה למיון מיידי. זה לא משהו שעושים בקופת חולים. אני אומר, גם התקף לב קטן, שוב, בן אדם יכול לחוות התקף לב קטן, וזה לא יגיע לדום לב, והוא יוכל להמשיך לחיות. אבל זה אומר שיש בעיה בלב, ולכן צריך שיטפלו בזה. אוקיי, תודה. כן, עומר, שאלה? לא, דניאל? רואי. כן. אם הביטוי, החסר טיפים, אז כאילו זה יכול לקרות במציאות? לא באמת. מה שקורה לפעמים במצב של, דווקא קורה דבר הפוך, במצב של התרגשות או לחץ או דברים כאלה, דווקא הלב כאילו מגביר את הדופק שלו. הלב לא מפסיק לעבוד. אם הלב מפסיק לעבוד, אמרנו, זה יכול להיות בעיה בקוצב לב. הקוצב לב זה שנותן את ההוראות, יכול לגרום לזה שהקצב לא יהיה קצב קבוע או משהו כזה, אבל לא. מה שקורה במצבים כאלה של מצב של, כאילו הגוש שלך הוא נורא מעורר, דווקא קורה הדבר הפוך. דווקא הלב כאילו מגביר את הקצב. זה ביטוי. זה כמו כאב לב. אמרנו, גם כאב לב שכואב לך או שאתה עצוב, אתה לא באמת מרגיש את זה בלב. אתה מרגיש את זה במוח, והמוח שולח מסרים ללב, למעיים, ושבעצם כאילו אתה מרגיש את זה שם. אבל רגשות, זה הכל מתחיל ונגמר במוח. לא. הלב אמרנו, זה כולה משאבה. הלב זה לא, הוא לא חושב, הוא רק פועם. אילי אלד, יש לך שאלה? כן. כן. דופק לב לא יציב ממושך, יכול לגרום לדום לב? אני לא חושב, לפי דעתי זה יותר עניין של בעיות בלחץ דם והספקה של דם. זה יכול לקרות במצבים, אם הדופק לב הוא לא יציב, ואז אתה עובר לפעילות גופנית, ואז הקצב לב צריך לעבור, זה יכול לגרום לבעיות, אבל לפי דעתי לא לדום לב, אני חושב שזה יותר עניין של הספקת דם. כאילו, קשה ללב יותר לעשות הספקה לכל הגוף במצב שהוא מצב של פעילות מוגברת. דום לב זה שהלב מפסיק לעבוד. זה יכול לקרות משתי סיבות מרכזיות שאני מכיר. או שהקוצב לב נכבה, מפסיק לעבוד, או התקף לב. קצב לב לא סדיר, אני לא חושב שיש איזה קשר לדום לב, אבל שוב, אני לא מומחה למערכות הובלה. זה מה שאני מכיר. אוקיי, עוד שאלות, חבר'ה? טוב, אז איזה באמת גורמי סיכון יש למחלות, ככה, בעיקר למחלות לב? או תנסו ככה גם לזכר מהדברים שאמרתי, וגם דברים שלפי דעתכם, תכתבו לי בצ'אט, מה לפי דעתכם יכול לגרום להעלות את הסיכון שאני אחלה במחלת לב. רואי, איזה מחלת לב? לא, שלושת המחלות לב בעצם שדיברנו עליהן, טרשת עורקים, התקף לב ודום לב. יש, ראינו שיש ביניהם קשר בין שלושתם. תזונה לא בריאה. אמרתי, לכתוב בצ'אט, בצ'אט. אוקיי, נכון, אז דיברנו על תזונה, בעיקר בהקשר של שומן. מה עוד?
אוקיי, השמנת יתר גם, אישום סיגריות, גם אנחנו נבין למה הוא קשור. מה עוד לפי דעתכם? אוקיי. טוב, אז באמת נעבור ונדבר על חלק מהדברים. אז קודם כל אישון. כשאנחנו מעשנים, אנחנו בעצם מכניסים לגוף שלנו חומרים שהם לא רשו. חומרים שהגוף לא יודע להתמודד איתם, הוא לא יודע לפרק אותם, הוא לא יודע לפלוט אותם. החומרים האלה מגיעים לריאות, בדרך כלל נכנסים לזרם הדם, ואז שוב, הגוף לא יודע להתמודד איתם, הם מתחילים להצטבר על הדפנות, ולכן אישון, בהחלט יש קשר מאוד מאוד הדוק בין אישון לבין טרשת עורקים. החומר הזה מצטבר, ואמרנו, אם יש חומר שמצטבר על טרשת עורקים, על העורקים, יכול להוביל בסופו דבר להתקף לב ודום לב. נושא של תזונה, אז גם מה שאמרתם, שומן טראש, אורן אמר, זה באמת חומר מאוד מאוד לא בריא לגוף שלנו, כולסטרול גם, אנחנו אוכלים עודף כולסטרול, שוב, צריך לאכול כולסטרול בכמות מאוד מאוד קטנה, הגוף שלנו לא צריך הרבה כולסטרול, כי אנחנו אוכל הרבה, אז גם הדבר הזה לכולסטרול יש נטייה גם להצמד לדפנות, ובאופן כללי עודף משקל, באופן כללי יש הרבה מאוד מחקרים שיראו שקשר ישיר, כלומר, ככל שהמשקל של הבן אדם גבוה יותר, בעיקר מצב של השמנה, אז יש יותר סיכוי למחלות לב, גם כי זה משפיע על הלחץ דם, גם כי זה מקשה על הגוף, אז בהחלט יש פה קשר ישיר. נושא של לחץ, כלומר, שאני לחוץ, זה מעלה לי את הלחץ דם, וככל שהלחץ דם הוא גבוה, הלחץ דם גבוה זה לא מצב תקין, זה לא מצב בריא, זה לא כמו דופק. דופק גבוה, אם אני עושה פעילות והדופק שלי גבוה, זה בסדר. לחץ דם לא אמור להיות גבוה, לחץ דם אמור להיות תקין, לחץ דם גבוה זה פשוט עוד יותר עומס על העורקים. מזכיר לכם שהעורקים הם כלי דם מאוד מאוד עבים כדי שהם יוכלו לעמוד בלחץ דם. אבל אם עכשיו כל הזמן יש לחץ דם מאוד מאוד גבוה, אז עכשיו יש לי יותר עומס על העורקים, וזה גם יכול לגרום לפגיעה. והדבר האחרון שזה אין לנו שליטה בו, זה עניין של תורשה. כלומר, התכונות שאנחנו קיבלנו מההורים, ולכן הרבה פעמים, אם אתם הולכים, בגילכם זה עוד פחות רלוונטי, אבל כשאנשים הולכים לרופאים, לרופאים שהם מומחים ללב, אז אחד השאלות שואלים האם יש היסטוריה משפחתית של מחלות לב, כלומר, אם סבא או סבתא או איזה דוד מבוגר או משהו כזה, אם הם חלו במחלות לב, זה הרבה פעמים יכול לתת לנו איזשהו סימן מסוים. כלומר, אם אנחנו יודעים שכן, סבא שלי לצורך העניין, סתם דוגמה, היה לו בעיות לב, אז זה מגדיל את הסיכון. כי זה, אני אומר, יכול להיות שהתכונות שהיו לו עברו לאבא שלי, והתכונות האלה הגיעו גם אליי, ולכן הסיכוי שלי לחלות במחלה הוא יותר גבוה. זה משהו שאנחנו עדיין לא יודעים בצורה שהיא מדויקת ומרפית, כלומר, לא יודעים בדיוק איזה גן אחראי על זה ואיזה גן אחראי על זה, ולכן בעיקר הולכים לפי היסטוריה משפחתית ומנסים להבין את זה. כן, עומר, שאלה? כן. שומעים? כן. מה זה כולסטרול? כולסטרול זה סוג של שומן, הוא נמצא בעיקר בשומן שמגיע מבעלי חיים, אנחנו בעיקר מקבלים אותו מבשר, ובעיקר גם נמצא גם הרבה בביצים. זה חומר שהגוף שלנו צריך, אני לא אכנס יותר מדי לתפקידים שלו, אבל הוא גם בתוך התאים שלנו יש כולסטרול וזה עוזר להם. העניין הוא שהגוף שלנו צריך ממש מעט כולסטרול, ברמה של כמה מאות מיליגרמים, כלומר פחות מיגרם ביום. מה שאני זוכר לפי דעתי, אם ביצה ביום, זה כאילו אומר שאכלתי מספיק כולסטרול לאותו יום. אם אני אוכל להגיד כולסטרול, כמו שאמרתי, עודף שלו, אם עכשיו יש לי עודף שלו כולסטרול, והוא נמצא בזרם הדם, אז הוא יכול עם הזמן לשקוע על הדפנות, ואז זה לפתח לי את הרשת. עוד שאלה אומר? ואם אני אוכל שתי ביצים ביום? אז שוב, בוא נגיד, רוב המחלות האלה כרגע פחות רלוונטיות לכם, כי מחלות לב ובעיקר מחלות שמופיעות בגילים יותר מאוחרים. מצד שני, התזונה שלכם, הרגלי אכילה, זה משהו שאתם משפיע עכשיו לכל להמשך החיים שלכם. ולכן, עדיף לאכול, שנייה, עדיף כבר עכשיו לראות שאתם אוכלים בריא, ואנחנו צריכים לדבר על זה לא רק עניין של תזונה, זה גם עניין של פעילות ספורטיבית, כל הדברים האלה. זה משהו שרלוונטי. למה אומרים לספורטאים לאכול שני ביצים ביום?
קודם כל, ספורטאים, הם אוכלים את הביצים בעיקר בשביל החלבונים, כי בביצה יש גם הרבה מאוד חלבונים שהם יכולים להתמודד איתה, ואנחנו נדבר על זה שבעצם אחד הדרכים להתמודד עם טרשת עורקים זה פעילות גופנית. כלומר, אם אני עושה בפעילות גופנית, זה אומר שאני כאילו כביכול יכול להרשות עצמי לאכול דברים שהם פחות בריאים, כי הגוף שלי יוכל להתמודד איתם. הבעיה היא שזה בדרך כלל מגיע מהכיוון ההפוך. בדרך כלל אנשים שהם לא פעילים ספורטיבית, הם גם אוכלים יותר. כלומר, אתה גם לא אוכל בריא ואתה גם לא עושה בפעילות ספורטיבית. אנשים שהם פעילים ספורטיבית, ספורטאים, אתלטים, שהם עושים את זה, אז הם יותר צריכים באמת את הנושא של החלבון, שהוא כאמור נמצא הרבה מאוד בביצים, ולכן הוא מאוד מאוד זמין עבורם. כן, נורן, שאלה? כולסטרול הוא לא בכלי בא מכל הדברים, כאילו, מכל היצורים החיים, כל מה שבא מהחי, כאילו, בשר, זה. כן, אמרתי, כולסטרול נמצא בעיקר בבשר, שהוא בעיקר בבשר בקר, בשר אוף לפי דעתי ממש מעט, בדגים, אני לא חושב שיש גם כמויות מאוד מאוד קטנות, ובביצים. גם בחלב יש, אבל ממש כמות מאוד מאוד קטנה. בדרך כלל המקורות העיקריים של הכולסטרול עבורנו, זה בעיקר, כמו שאמרתי, בשר בקר, וביצים. רואי, 3 ביצים ביום, כולל גם, אני אוכל גם הרבה בשר אדום, זה יותר מדי כולסטרול ואני מתאמן. לדעתך זה יותר מדי כולסטרול? שוב, אני לא רוצה לבוא ולהגיד מה זה יותר מדי ומה זה פחות מדי. יש אנשים שזה המומחיות שלהם, יש אנשים שהם תזונאים. בגיל שלכם זה עוד יותר מורכב, כי אתם, כי התזונה שלכם היא צריכה להיות תזונה שהיא דווקא הרבה יותר מבוססת על חלבונים. כלומר, אם אתם אוכלים בשר, זה בעיקר כדי שיהיה לכם מקור של חלבונים שהוא מאוד מאוד חשוב, כי עכשיו אתם בונים את הגוף שלכם. וחלבונים הם בעצם המרכיב המרכזי של הגוף שלנו, אז ככה אנחנו בונים את זה. אבל הקטע שנייה, הגוף שלכם יודע להתמודד עם שומנים בצורה שהיא הרבה יותר טובה. אני לצורך העניין, התזונה שלי צריכה להיות הרבה יותר קפדנית. אני לא יכול לאכול כמויות שומן כמו שאתם אוכלים, אבל כמו שאמרתי, הרגילי אכילה הם הרבה יותר חשובים. בכל מקרה, מי שגם ספורטאים וגם לא ספורטאים, תמיד כדאי להתייעץ עם תזונאים, אנשים שהם בעצם מומחים בנושא הזה ויודעים להתמודד ולתת המלצות. אומרים שבביצים כאילו, אין מהם כל כך הרבה חלבון, אבל פשוט החלבון בהם הוא מאוד מרוכז. כן, זה חלבון זמין, זה אומר שהגוף שלנו מסוגל לקלוט אותו ולייצר ממנו בצורה מאוד מאוד מהירה. כאילו, אבל אין מהם כל כך הרבה גרם חלבון, יש בהם איזה רק 6 גרם ברגיף. בסדר, כמות החלבון שאתה צריך ביום היא קטנה, אני לא זוכר כמה זה, אבל יש כל מיני מחשבונים כאלה שכאילו לפי משקל גוף, לפי גיל, יכולים לבוא ולהראות לך את זה. נדב קרומר, יש לך שאלה? כן, למה אתה לא יכול לאכול, למה כאילו אתה לא, כן, למה אתה לא יכול לאכול כמות, אותה כמות שומנים כמונו? אמרתי, כי הגוף שלי פחות יודע להתמודד עם זה. כרגע אני גם צריך פחות חלבונים מכם, כי הגוף שלי לא בונה את עצמו, אני לא צריך מאגרי חלבונים כמו שאתם צריכים. ולכן, כאילו, לאכול עכשיו הרבה ביצים או בשר, זה לא יועיל. אתם, נגיד, כדאי שתוכלו, אתם צריכים לאכול, נניח מקור חלבונים, אז אומרים, אוקיי, אם אני אוכל הרבה חלבונים ויש בזה שומנים, זה בסדר. אני לעומת זאת לא צריך מאגר אדיר של חלבונים, ולכן אין סיבה גם שאני אוכל הרבה שומן שמגיע מהחי, כמו ביצים או בשר או דברים כאלה. עומר, יש לך שאלה? לא, אני מוריד את זה. אוקיי. בסדר גמור. טוב. טוב, אז בואו, אני לא רוצה להתחיל את השקף הזה עכשיו, כי אנחנו עוד רגע מסיימים. אז היום אתם לא מקבלים ממני משימה, כי היו פה הרבה שאלות מעניינות, אז אנחנו לא פחות התקדמנו בחומר, אבל זה בסדר גמור. אנחנו נמשיך עם השיעור הזה ביום שלישי. כלומר, שוב, יום שלישי, שעה 12, נמשיכים ישר עם הנושא הזה, בשאיפה גם שנסיים אותו, ואז אתם תקבלו ממני את המשימה הרלוונטית. בסדר? אוקיי. על הכיפה, okay, טוב. כן. ביי. אנחנו מסיימים פה. ביי. ביי. המשך יום טוב. ביי. יום טוב. יום טוב, רואי.